איך נכנסת? הדלת הייתה פתוחה. פשוט הייתה נעולה. זה משנה, אני בפנים. אני זוכרת את זה שעושים אתה לא יודע, אני מפלטת לך את הראש, אתה שומע? יש לי נשק! לא תעשי את זה. אתה מפחד מדם, תמיד פחדת. אפילו מחתך של נייר את הטלפון. קח את הכסף, יש ארנק פוליפק, יש שם מזומן. קח את הטלוויזיה, רק תלך. תראי את הכסף. אני רק מסתכל על הקירות האלה, אלמה. זאת אומרת, אם את בכלל מזהה אותה. סמי, כן, זה לא הבית שלי. זה הבית שלי, אני בחרתי את עצמאים, אני... מה הצבע של הפיל? זה לא כל כך חשוב פה. קיפי את האור לפני 10 דקות. צרחת שהוא שורף לך בעיניים. לא, אני לא חיביתי שום אור, אני ישנתי ואז אתה פשוט שכבת שם. כמו גופה. איזה מין גבר נכנס למיטה של אישה באמצע הלילה ופשוט שוכב שם. איזה מין מפלצת עושה דבר כזה. מפלצת. מפלצת שיודעת שיש לך נקודת חן בצורת כוכב על הכתף השמאלית. מפלצת שיודעת שאת לא מסוגלת להירדם עם דלת הארון פתוחה אפילו מילימטר. מפלצת שיודעת שאת מדברת מתוך שינה וקוראת לאמא שלך, למרות שהיא כבר מתה 5 שנים. אתה אחריי? אתה מצלם אותי. אני לא עוקב אחרייך, אלמה. אני סוחב אותך. כל שלך נשמע כמו מתוך הלא פרשה לילה. תסתכלי עליי. עליי, לא על הפחד שלך, עליי. העיניים שלך עצובות. למה אתה עצוב? כי האישה שאני אוהב מסתכלת עליי ורואה פורץ. אני כבר 3 שנים זר במיטה שלי. נדב? כן. נדב. מה אני עשיתי? אני צעקתי עליך. ואני... אני חשבתי שאתה... הסתכלת עליי בכזה קור, למה לא חיבקת אותי? למה נתת לי לפחד? אם אני מחבק אותך ישר, את חושבת שאני תוקף אותך. אבל אני צריך לחכות. אני תמיד צריך לחכות. אני מבטיחה לך שאני כאן עכשיו, טוב? אני כאן עכשיו, אני מבטיחה. אני מכירה אותך, בעלי. אתה נדב, בעלי. אנחנו גרים ברחוב הזית, נכון? ברחוב הזית? נכון, אלמה. רחוב הזית. אלמה. למה אתה נוגע בי? אלמה. איך נכנסת לפה? איפה בעלי? בעלך הלך. הוא לא חוזר הלילה.